חיקוי, חיקוי. חיקוי. זה לא המקורי. נכון, נכון. זה כאילו המקורי, אבל זה לא המקורי. יש רגשות, זה מביא את כל מיני חוויות. זה עוד חוויות של התמזגות וכאלה, כל מיני נגיד. זה עדיין עוד חוויות. זה חוויה. זה לא... אבל זה לא אמיתי, לא הדבר האמיתי מה שנקרא. תמשיכי, ולמה? ולמה בפחות מרגע אחד? נו, בואו תנסו לחשוב, לפני שקוראים תמשיך. מה כתוב פה? כתוב פה שברגע שאתה מבין, ברגע שאתה באמת עתיד ספק, בפחות מרגע אחד תבין שהכל אחד. למה בפחות מרגע אחד? למה יש הקדשה לכל? מה זה אומר? שאין... לא, זה נכון, אבל מה זה אומר? אין הגדרות במקום הזה, כי אין צורות, אתה רק במהות. לדוגמה. פחות מרגע, ברגע אחד, ופחות מרגע, כל מה שהיה, הווה ויהיה מבחינתך לא... כי אתה קולט שזה תמיד היה ככה. כי זה תמיד היה ככה. זה מכניס אותך לחוויה שמבחינתך זה כבר תמיד ככה. נגיד בן אדם, נגיד, הגיע לכיתה א', אז הוא זוכר, עכשיו אני בכיתה א', וקודם לא הייתי בכיתה א'. בן אדם, נגיד, נהיה בריא, אז הוא בחוויה שלו זוכר, קודם הייתי בריא, עכשיו אני לא בריא. אבל ברגע שאתה מבין שזה אחד, אתה בעצם מבין שתמיד היית בזה. אז אם תמיד היית בזה, איך אני יכול להגיד, לקח לזה 3 דקות? אני תמיד הייתי בזה. כמו שאומרים, הכל מתהפך ביהדות, הכל מתהפך לטובה בפחות מרגע. פתאום, אז כל העבר מתהפך לטוב. אבל למה פחות מרגע? כי זה שונה מכל השיטות בעולם. כי כל השיטות בעולם אומרות, מעכשיו תעשה דף חדש. תתחיל מחדש. מה שהיה היה, שכח זה מחדש. אבל מה עם מה שהיה? מה נעשה איתו? מה, בזבזתי 70 שנה? בזבזתי? זאת אומרת, לא. אנחנו נביא אותך למצב שמבחינתך לא תבזבז 70 שנה, נהנית 70 שנה. אתה לא יכנת, אבל סבלתי. ניתן לך שכל, שאם תבין אותו, אז מבחינתך אתה תחווה שכל מה שהיה זה כבר טוב. אז אתה תוכל לשמוח לא על זה שנהנית השבוע, תגיד שאתה שבוע בחופשה. אתה לא תשמח על זה שאתה שבוע בחופשה, אתה תשמח על זה שאתה 30 שנה בחופשה. אבל גם 30 שנה כבר עוד משמעות באותו. נכון, ובגלל שזה כל הזמן נספר לזה משמעות, גם נכון. גם נכון. תקראי, ולמה בפחות מרגע אחד? למה בפחות מרגע אחד? וזה יש שני מקומות בליקוטי מוהר"ן, שהוא אומר יש שני שכלים. יש שכל שבא לך עם הזמן, ויש שכל שאתה מקבל אותו בפחות מרגע. זה בשני מקומות בליקוטים. והוא אומר שכשתקבל את השכל שהוא כל כך מהיר, הוא מגיע לך בפחות מרגע אחד, אז אתה כבר יכול לישון. כאילו עכשיו זה מעצמו. כי אתה לא צריך להתאמץ כל פעם לזה. זה כאילו מעצמו, כבר זהו. זה נקרא שלהבת הלב עולם אליה תמיד. הייתה מישהי ששאלה, היא הלכה לאיזה מופע של ריקודים עם אנשים, היא רקדה, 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 וזה אחרי כמה שעות נמאס לה. היא אמרה, מה קרה שבהתחלה היה לי כיף, אחר כך נמאס לי שם? אז מה התשובה? התשובה היא שבן אדם בתוכו הרגיש סוג של ריקנות, אז הוא הלך לאיזה מקום שרוקדים, מחבקים, אהבת ישראל, כל הסיפורים, אז הוא הרגיש סוג של שמחה, פתאום משהו בתוכו בער, אבל אז הגחלים נגמרו, העצים נגמרו, זהו. אין איזה כוח, זה לא יכול להחיות אותך לנצח. אתה לא יכול לרקוד לנצח ולנצח לשמוח מזה שאתה רוקד. אתה צריך שזה יבוא מתוכך. שמתוכי יהיה לי טוב, שגם אם מרביצים לי, אני טוב לי מבפנים. אז לכן בהתחלה זה כאילו היה לך נחמד, ואז אחר כך זה נגמר, התעברה נגמרה. עכשיו אתה צריך למצוא משהו, שאם הוא יבוא מתוכך, אז מתוכך יהיה לך טוב. אז זה כבר משנה אם אתה רוקד או מה שאתה... זה, תעבירו את התשובה. אז אתה יכול לישון. וזה המשמעות של אז אתה יכול לישון. אז אתה יכול לישון, הכוונה סיימת. כן. אז גם כשאתה ישן זה טוב. אוקיי. ולמה בפחות מרגע אחד, כן? כי ברגע שהאדם נכלל באחדות, הוא מתחבר למציאות שמעל הזמן. ששם אין שום זמן כלל. ושם הכל קורה בפחות מרגע אחד. והיינו, בלי שום זמן כלל. תסתכלו, תסתכלו, כשבן אדם מבין שהכל אחד, אז חוויית הזמן התבטלה אצלו. אז הוא לא יכול להגיד לך, תקשיב, זה לקח לי ככה הזמן. ואחרי 3 דקות הבנתי ש... אם הבנת שזה אחד, אז נגמר לך החוויה של ההפרדה בין לפני לאחרי. ומה עם המקום? קנה למקום. קנה למקום? קנה למקום. כי כאשר האדם מגיע אל האחדות, הוא כבר לא רואה שום שינוי כלל. אלא הוא רואה שהכל היה, הווה ויהיה אחד תמיד. וכל הזיכרון שיש לאדם לגבי העבר, וכל חוויות העתיד של האדם, הם נמחקים לגמרי, וגם אישותו הנפרדת של האדם מתה לגמרי, ואז האדם נעלם לגמרי בתוך האינסוף. מה זאת אומרת נעלם בתוך האינסוף? הכוונה שהתודעה ב-100% נמצאת בחוסר הגדרה.
אז אתה לא נמצא לא בעבר, לא בעתיד, לא בעובד, לא בשביל, אתה לא נמצא. כלום. ואחר כך... ואחר כך הוא נולד מחדש אל תוך הנפרדות שלנו, אבל כישות שהיא באחדות עם המציאות תמיד. זאת אומרת שבהתחלה שאתה בנפרדות, אתה חווה... לדוגמה, בן אדם נגיד נכנס למשחק כדורגל, ואז אומרים לו, תקשיב, אתה צריך לנצח את אלה ששם. אז הוא מתחיל להרגיש רע, אומר, אולי לא ינצח, אולי לא ינצח. אז אומרים לו, לא, תקשיב, אל תלכן, זה רק משחק. אוקיי, אז הוא הבין שזה רק משחק, עכשיו הוא חוזר לשחק, אבל הוא כבר באחדות עם המציאות. זאת אומרת, קודם הוא היה בנפרדות, חשב זה טוב, זה רע, עכשיו הוא הבין שזה אחד, עכשיו הוא יכול לחזור לשחק, אבל זה כבר בחוויה של משחק. אז אותו תהליך הזה, לגבי הדבר הגדול. ככל שאתה מבין טוב יותר שזה אחד, ככה כשאתה חוזר לפה, אתה יותר בחוויה שזה אחד. זאת אומרת, גם את, אמרת, הבנתי שזה אחד, ואחר כך שכחתי. אבל כששכחת, עדיין הרגש יותר טוב מאשר לפני שידעת. כאילו, בהתחלה שחשבת שזה רע, הלך ממש רע. כשגילית שזה אחד, הלך ממש טוב. אחר כך ששכחת שזה אחד, אז זה הלך רע, אבל לא כמו קודם, כי זה כבר היה שונה. היה איזה סוג של... זה רשימו, מה? זהו, מאיפה השוני? אז באמת כבר הייתי כבר... כאן לך רשימו מההבנה הקודמת. אבל זה לא יותר מתסכל? לא. תלוי. ראיתי זה יופי? את אמרת שלא. ואני אמרתי שיש שני צדדים למטבע. זה גם יותר מתסכל. מצד אחד, איזה חבל... מצד אחד זה איזה חבל... מצד אחד זה איזה חבל ששכחתי שזה טוב. מצד שני, זה כיף שאני יכול עוד פעם להבין שזה טוב. אם הייתי זוכר שזה טוב, הייתי יכול להבין עוד פעם. ויש לך משהו ביטחון כזה שאתה עוד פעם יכול להבין. כאילו חווית את זה. ואיזשהו... אוקיי. הלאה, ובפועל, מי רוצה להמשיך? תמשיכי. בפועל, כן, בפועל. בפועל, על האדם לוודא ולראות שכאשר הוא בודק איזה דבר הוא מברר, האם הוא אמת או שאולי ההפך שלו הוא הנכון, הרי שהוא גם... באמת חווה את הספק הזה. ועל האדם לקחת דבר שהוא בטוח בו, ולשאול האם זו האמת, ואולי ההפך הוא הנכון, ועל האדם לוודא שהחוויה שלו היא מחויבת להבנה שלו. מחוברת. מחוברת. מה זאת אומרת? אתה שואל שאלה האם באמת זה ככה או לא. אבל תבדוק האם אני גם חווה את השאלה, או שאני רק שואל את זה. כאילו אני באמת חווה את הספק, כאילו באמת בחוויה שלי, באמת זה עכשיו אני באמת לא יודע אם זה טוב או רע, או לא, לא, אני בטוח שזה רע, אבל אני מוכן לשאול אם זה טוב או רע. תוודא שיש חיבור, מה? צריך להיות מחובר. אתה לא צריך להיות מחובר לספק, אתה צריך להיות מחובר להבנת האמת. שאם אתה באמת רוצה לדעת את האמת, אתה צריך לוודא שאתה גם מרגיש את השאלה. אז אני... לא סתם שואל אותה. אני... בדימוי כאילו מרגישה את זה כמו בטפלון. מה זה טפלון? זה מתחלק לי, זה לא... זה טפלון, זה לא... בוא... עכשיו, מה השכל של הטפלון? מה זה עושה? הטפלון זה מתחלק, יש שם שכבה, נכון? כן. אבל אם נגיד את לוקחת ברזל, או חריצים, אז זה כבר לא מתחלק, זה נצמד. נכון. אפילו נשאר שריות. ככה צריך, תעשי, תכסחי את הטפלון. פנימה, ואז נשאר. זהו, איך רוצים? עם הסכין. איזה סכין? השאלות, עם השאלות. עוד חריץ, עוד חריץ, עוד חריץ, זה נשאר בתוכך. זה לא כאילו בא והולך, זה נשאר. אבל את יודעת, שלומי שאל אותי את השאלות, לתרגל אותי את השפה. בשאלות שלו לא חוויתי כלום. בתשובות אליו חוויתי חוויות. מה את שואלת? מה את רוצה? למה שאתה בשאלה? אני אומר... אני לא מצליחה לחוות. אני שאלתי אותך. אני אומר, תקשיבי. נכון. אני אומר שכשאת רוצה לשאול, תשאלי את מה שאת רוצה לשאול. לא זה לספר לסיפור. מה את רוצה לשאול? מה השאלה? האם אני יכולה, אני מחויבת לעשות את זה כשאני מתחברת חווייתית לשאלה, או שאני יכולה לעשות את זה בדרך של... בואי נחסוך לך, בואי נסביר לך מה אמרתי בסך הכל. מה אמרתי? נסביר לך מה אמרתי. אמרתי כזה דבר, קח נושא, תבדוק אם הוא נכון או לא נכון, אבל תוודא שאתה גם חווה את הספק. מה זאת אומרת? לדוגמה, תבחרי נושא שיש לך שהוא מציק לך, נניח. תבחרי נושא, שם נושא, תזרקי. נחזור אותם לעבודה. מה עם העבודה? שמשמם לי, נניח. שמם לי בעבודה, אוקיי, משמם לי בעבודה. אני אומר לך, תבדקי האם באמת זה בעיה שזה משמם או לא.
אוקיי, שנייה, שנייה. עכשיו את אומרת, אין בעיה, אני מוכנה לקחת את זה לשאול, האם באמת יש הבדל בין משעמם לאין הבדל? כאילו, יש, כי את אומרת, לא, פה זה משעמם, פה זה לא משעמם, אני רוצה שם. אני אומרת, לא, תשאלי, האם באמת יש הבדל? את אומרת, אין בעיה, אני אשאל. אז אני אומר לך, ואת אומרת, כן, אני שואלת איך זה שאני לא מרגישה שזה אחד. אני אומר לך, תוודאי כשאת שואלת, האם את גם חווה את השאלה, או שרק שואלת? זה כמו אותו, בוא נשאל. כאילו, את באמת חווה בתוכך ספק בחוויה שלך, או רק בתיאוריה? לא בשאלה. לא בחוויה. בשאלה אני לא חווה חוויה. אז איפה עכשיו, עכשיו? ככל שתשאלי יותר זמן, עם דגש על יותר אמת, ככה החוויה שלך תגיע למקום של ספק, ואז תגיעי להבנה שזה שווה. כאילו, יחזית לך את הספק בתוך השאלה, בתוך פעילה שלא? כשאת שואלת, את צריכה לראות שאת באמת, לדוגמה, בן אדם, נתנו קודם דוגמה, בן אדם, אם היה לו ספק אם יש בבית טרוריסטים או לא, הוא לא היה פותח את הדלת. ספק, למה שאני אפתח? אבל אין בעיה שהוא הולך הביתה, הוא אשתו אומרת לי, יש טרוריסטים? כן, אולי יש טרוריסטים. הוא פותח. אז הוא לא באמת שאל, הוא לא באמת חווה את השאלה. הוא עשה משהו, הוא שאל, אבל הוא כאילו שאל. אז תשאל, אבל תראה שאתה באמת שואל. אתה באמת ובכנות באמת רוצה לדעת אם זה משנה אם אתה משתעמם או לא? או שאתה בטוח שזה משנה? ועכשיו אתה אומר, טוב, בוא נשאל, זה משנה? עכשיו, זה נכון שאתה חווה את הספק לפי עוצמת השאלה. השכל וההבנה הם תמיד ביחד. תסתכלו. בעיקרון, אתה לא צריך לוודא, אתה לא צריך לוודא שהחוויה מחוברת להבנה. היא תמיד מחוברת להבנה. תמיד, תמיד החוויה מחוברת להבנה. אבל אני רציתי להגיד לבן אדם, תנסה להבין יותר. אז איך אני אגיד לו, תנסה להבין יותר? אגיד, כן, אבל שאלתי כבר, למה, מה אני יכול, מה אני יכול לשאול יותר? אמרתי לו, תנסה לחבר את זה להבנה שלך, את החוויה להבנה. ואז דרך לחבר את החוויה להבנה, דרך זה הוא בעצם יתבונן יותר. הבנתם? זאת אומרת, אתה לא באמת צריך לבדוק שהחוויה וההבנה מחוברות, כי הן תמיד מחוברות. אבל אני רוצה להגיד לו, תתבונן יותר. אז איך, רגע, אז איך אני אומר לו, תתבונן יותר? הוא אומר, מה? אבל התבוננתי, שאלתי. אני באמת שאלתי. הוא אומר, רגע, אז למה אתה לא מרגיש את זה? אז עכשיו הוא יתבונן, והוא ישאל את זה, הוא יתבונן בתוכו על השאלה של עצמו, ואז הוא באמת ישאל את זה, אם הוא ירצה, ואז הוא יגיע להשתברות. תסבירי. למעשה, האמירה פה בפסקה הזאת נועדה להביא את הבן אדם ליותר שלמות עם התהליך. וזאת אומרת שכדי להביא אותו... אני אומרת כשלמות, שיעשה את זה בצורה של שלמות. שיעשה את זה בצורה של שלמות. ואז, על אף על פי שחוויה והבנה הם אחד... הם תמיד אחד. אז בנפרדות זה שונה. וכדי לחוות ההבנה...